אם ישראל היה כל הכוח בעולם, היה המדינה הכי חזקה בעולם, מה הייתם עושים עם הפלסטינאים? שאלה טובה. רק? תראה, קודם כל הפלסטינאים הם שני עמים שהם אבא של אבא אחד. לא הבנתי. הפלסטינאים והיהודים יש להם אבא אחד. שזה אברהם. שזה אברהם. כן. ולכן אני חושב לפי דעתי שאם אדם רוצה שלווה ושלום וכל אחד את הפינה שלו, את הבית שלו, את העיסוק שלו, שיהיה לו עבודה והכל, הם צריכים להגיע למצב של רוגע ושלום, זה הכל. אז אם היה לך כל הכוח בעולם, עדיין יש שלום. בכוח אין מנצחים, במלחמה אין מנצחים. נגיד שהישראלים היה המדינה הכי חזקה בעולם, מה הייתם עושים עם הפלסטינאים? זה מה שהם רוצים לדעת. מה אתם עושים? מה? עם הפלסטינאים. אם יכולתם לשים משהו... היינו עובדים את כולם, לא נפשרים אחד בחיים. תעני כמו שצריך. מה היינו עושים איתם? באמת היית עושה את זה? שלום, עושים שלום, מה זאת אומרת? אולי הם היו מסתפקים קצת במרחב, ואנחנו רוצים סך הכל שלום, לא רוצים שיהיה בלגן. שלום. אם היה לך כוח עליון, כאילו את יכולה לעשות מה שאת רוצה, או ישראל יכולים לעשות מה שהם רוצים, מה היית עושה לצד השני, לפלסטינאים? זו שאלה לבעלי בו. לא, אני לא... הוא לא רוצה. נו, מה את רוצה לעשות? לפייס בין הצדדים. אוקיי. אם היה לך unlimited power, הכוח, מה היית עושה עם הפלסטינאים? הייתי עושה הפרדה בינינו לבינם. אוקיי, למה? משום שתרבות אחרת, מסורת אחרת, תפיסת עולם שונה, כל העם יחיה בארצו, מספיק יש לנו פה קיבוץ גלויות. אבל אני קנדי, יש לי גם תרבות אחרת, נכון, אז מה? נכון, אז אתה רוצה להשתתף איתנו, להיות איתנו ביחד בקנדה? בוא תצטרף אלינו. בכיף. נו בוא, תביא את קנדה. נגיד שפלסטינים היו ככה, נגיד. מה ככה? כמו קנדים שרוצים להשתתף, בכיף. להיות שווים, כאילו. הקנדים רוצים שאנחנו נהיה חלק מהם, שנעבור... לא. הם לא רוצים. אף אחד, כל אחד רוצה, מספיק יש לו את ה... גם בקנדה יש צרפתים ויש אנגלים, בריטים, וגם שם יש סכסוכים בין אנגלים וצרפתים, לא בין ערבים ליהודים. זאת אומרת, זה דברים, מספיק יש לנו הרבה בעיות במדינת ישראל, יש לנו ערבי ארץ ישראל שהם חלק מאיתנו, שאותם זה... לא, זאת אומרת, זה מאוד מאוד קשה להוסיף עוד כאן. פלסטינאים וצריך להיפרד. לשתי מדינות, לשני עמים. אני אומר שהעולם כולו צריך לתת יד ולעזור לפלסטינאים כדי שרמת החיים שלהם תעלה, ככל שלפלסטינאים יהיה יותר טוב, גם לנו יהיה יותר טוב. אבל אין בכוחה של מדינת ישראל לבד לעזור לפלסטינאים. צריך את העזרה של כל העולם ולשפר את המצב שלהם. נגיד שישראל היה כל הכוח בעולם, הכי, כאילו, הכוח עליון של כל העולם, מה היית עושה עם הפלסטינאים? שאלה לא כל כך מובנת. נגיד אם היית שאלה מה? שליט לא העולם. כל כך מובנת. נגיד אם היית שליט העולם והיה לך הכי שליט הרבה העולם, כוח כן. בעולם, מה היית עושה עם הפלסטינאים? נותנים להם לחיות לבד בטריטוריה שלהם. כאילו מה שעכשיו, הגדה המערבית ויהודה ושומרון ועזה וזה, אז אין ממש הבדל בין מה שיהיה להם מדינה, זה מה ש... תקרא לי זה מדינה. אוקיי, אבל אם אני מבין נכון, אבל בלי צבא ובלי... כמובן. כאילו שיהיה בטוח לנו. כמובן, בלי צבא. זה התנאי הראשון בסידור העתידי שיכול להיות. זה הדבר הראשון, שבלי צבא מפורדת, מדינה מפורדת. שיהיה שלום, באמת שלום. זה מה שחשוב. מדינה מפורדת גם. אם היה לך כוח עליון, כאילו כוח עליון, יש לך, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, כאילו אתה או מדינת ישראל, מה היית עושה עם הפלסטינאים? מה הייתי עושה? קודם כל הייתי דואג לישראלים וליהודים את ירושלים, זה הדבר הראשון.
שיהיה להם העיר העתיקה כאילו? כן, אוקיי. העיר העתיקה וירושלים. וזה הייתי מוצא... מה, כל ירושלים? גם... כל ירושלים. שייח' ג'ראח, מה אנחנו צריכים את כל זה? העיר העתיקה, קודם כל, כל העיר העתיקה. אוקיי. אפשר, בסדר, אפשר... אבל בחוץ לצד ה... ומה, גם- מחוץ לעיר העתיקה? כן. זה הייתי אולי משאיר להם. אוקיי, יאללה, הלאה. כן. פתרון של שתי מדינות אני לא כל כך מאמין בו. אוקיי. יש החלוקה שהייתה בהתחלה ב-47 לא התאים להם מאז, אז למה שזה יתאים להם היום? אז מה היית עושה? מה הפתרון שלך? יש לך... שיקימו עם ירדן מדינה, שיקימו לעצמם מדינה בירדן. כאילו רמאללה, בית לחם, זה שיקימו עם ירדן. אם היה לך... אם זו האפשרות שלי, כן, זה מה שהייתי אפשר אומר. לעזור לו? שנייה. תשלח להם שכל, אחי. שכל. אז יהיה להם הכל, הבנה מה צריך לעשות עם העם, עם הדת, עם האוכלוסייה שלהם. מה זאת אומרת שכל? רגע, מה זה אומר שכל? kind of mind. Yeah, what do you mean? Understood? kind of mind. Give me an example, what do you mean? אוקיי, היכולת לחשוב הגיוני, step after step, אוקיי, להתקדם לאן שהוא. אין להם עכשיו? אין התקדמות, הכל תקוע. סליחה אחי, גנבתי את הרעיון שלך. הכל, אתה תסכים איתי, תקוע במסגרת דתית, במסגרת משפטית, במסגרת השפעה שכל דבר חיצוני בקל נכנס למסגרת הזאת. זה מאוד מורכב אדוני. זה הפתרון היחיד, לתת להם מכל הלב הבנות מה לעשות עם עצמם. אנחנו לא מפריעים להם. אם היה לך כוח, איך אומרים? לא, כאילו... כוח, לא, כאילו unlimited, כאילו היה לך... בלי גבולות. בלי גבולות, כן, זהו. מה היית עושה עם הפלסטינאים? איזה שאלה התקלת. האמת היא, אני לא כאילו, השאלה באיזה אופן, על מה אתה מדבר? לא יודע, כשאתה שומע את זה, מה אתה חושב? מה הייתי חושב? הייתי קודם כל שואל את השאלה מאיפה זה בא, למה זה התחיל, אוקיי? ואיך זה שהגענו למצב כזה. כרגע מנסה להבין מה הגורם הראשוני, מה גורם להם להגיע לאן שהם הגיעו מבחינת כל ה... אין לי בעיה עם מדינת פלסטין ואין לי בעיה עם זה, כאילו, זה שני בעיות שאני לא יודע אם אנחנו כאזרחים לא חווים את זה פה, אני לא יודע, כאילו... טוב, כן, זה המנהיגים שעושים את זה. אז זה בדיוק, על זה אני מדבר, שזה... אבל נגיד שהיית מלך, ויש לך, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. מה הייתי עושה עם הפלסטינאים? הייתי עושה, נראה לי, מה שסבא שלי תמיד אומר, לחבק את האויב שלך. יפה. לחבק את האויב שלך, אין לך הרבה יותר מדי. אם אני אלחם בו זה או להכחיד אותו, ואז אני הופך להיות כמוהו בעצם. אבל לנסות לחבק אותו, אולי זה מה שחסר להם. לא? If you, as a person, had unlimited power, what would you do with the Palestinians? I would take their leadership out of the equation. Okay. Why take the leadership out of the equation? I think that the main reason that there's issues and constant terror attacks between the Israelis and the Palestinians, or more specifically because from the Palestinians on the Israelis, the terror attacks that the Palestinians do to us, is mainly because of their leaderships, TV programs, radio stations. It's brainwashing them, pretty much. So what would you do instead? You have total power, you can do what you want. I would completely take over Gaza and completely take over the West Bank. Take out all the authority that's there. They could stay there, you know, but they won't have any power or anything like that. And then of course any terrorist organization, either eradicate or in any means possible, I would get rid of them. Okay. And what would you do? How would you educate them differently? Well, I put them through a proper system. That's based on, let's say, their beliefs, the proper beliefs, the true beliefs. There's no reason why we shouldn't be able to live like, if you're living in Canada, you have Jews and Arabs and Christians. I mean, it's just another religion. There's no reason why there should be conflict, unless they're trying to introduce conflict around it. So if you take out their leadership, you take out the source of the problem,
then they're just like any other people. You have to show them with a fierce hand that any terrorist attack that happens, and I would implement the death penalty personally. That way they fear, and then slowly rebuild them up, a proper society. So in this society that you imagine, are they going to be equal to the Jews in terms of rights? I think that would depend on them. How? In the sense that the only reason that why there's walls all around the West Bank is because there's a need there's a need for the wall. Meaning they'd come and kill us. Yeah. If not for that. I mean, back in 2002, if I'm not mistaken, in 2001, when they started putting them up, that was because of the Second Intifada. And if we didn't have that, I don't think there would be any reason to put them up. But you see, if they take off, if there weren't Border Patrol soldiers there today, a lot of people would be dead. I think it's just a fact in my eyes. Okay, but in your magical world, would they be equal? That's what they're gonna. Eventually, if they prove themselves that they're capable of it, if they can prove to themselves, if they can prove to the Israeli society, to everyone, that they're just they're regular people, not here to harm us at any given moment or every given stage, then that's fine. As long as it's peaceful. You guys, to help support me, if you guys could go down and click on the Patreon link and just donate $1 a month, only $1, I'd be able to get to further places, be able to rent a car, to get to villages and areas of both Israel and Palestine that I'm normally not able to get to with public transportation. $1 a month would help me get to so many incredible places.